לקלוט, חבל על הזמן. איזה יופי. תבדוק אם במכבי הם צריכים איזה שחקן זר משהו. משחק כדורגל? כדורסל מה? איזה כיתה אתה עכשיו? אתה בא? מי אתה ברצלונה או ריאל מדריד? אתה יודע כמה הם יצאו אותך? יואו, איזה יופי. תקלוט, מה הוא עושה פה? זה תותח. מה זה? כל הכבוד.